יאללה. הנה, גדליה מאלתר לנו פה. בוא לפה טיפה, האור טיפה מסתיר. לא, האור מסנבר, בוא לפה טיפה. יאללה, תן. ארמגדון בטבעי, לא יודע מה איתי, חברים שלי סביבי מנסים לשקוע לי, לא יודע מה עשית לי בחווה, יושב לי בדשא ומדליק לי מדורה. חברים שלי טובים, הם מוצלחים מאוד מאוד, כל אחד מכם הוא קליבר גדול, יודעים כולם את האמת, אני זורק בפנים. חברים שלי טוענים שאני מלך השדים, חברים שלי מיוחדים, הם תמיד קופצים, הם מחכים לעולם כמו ג'וקר מסוכן. חברים שלי טובים, בום. כן חברים, ראפ אורגינל, גדליהו המלך. חברים שלי הם הרבה, משפחת ג'רושי היא כזאת טובה, כל המשפחות הם כאלה טובים, הבולבול והברג'ל הם כל כך מצוינים. מימוני, נוני, הם הכי טובים שהשטח, הם עושים את כולם מתח, הם יושבים על כולם בטח, יאללה חברים לנצח, חברים לנצח, זהו מתנה ממני. אומרים לי גדליה מנחם קרא לי מני, לא יודע מה אתה רוצה ממני, אני איתך תמיד, אל תפחד מהמוני. כסף מזומן זורם בווריד, החברה שלי פה תעיז, שהבאתי לה גם במתנה את ראש העיר. כולם פה טובים, מוצלחים וחביבים, והאנשים שלי הם הכי יפים. אם לא הבנת את הסרטון אז תקבל מכה עם עיפרון, זה יהיה ממש כואב ותרקוד מכל הלב. חברים שלי טובים, חברים שלי מצובחים, הם יושבים להם חובות, הוצאה לפועל והברוש, קופצים מהגגות, עושים תרגילים, מתעלמים מהאנשים וחיים את הבקרים. הימים שלהם טובים, כל הזמן הם מיוחדים, הם יושבים, כותבים. מה הם כותבים? את חיים. ניסיון חיים זה דבר מאוד חשוב, אם יש לך אותו אתה די מסוכן, אתה כזה קטן, אני יותר גדול, 1.85 מטר של קדושה ואור. חברים שלי פה מסביב, אני מוחה לכם את ברכת המשיח. תנסים גדליה, יעלוף, איזה אלתור. חברים, כל זה הוא לא יוציא, לא כתב, זה ביד רגע, הוא עושה את זה כרגע, יש לו כישרון מטורף.